בננה. תמומות שקט ובקשות. ואיך שירה הגיעה לעולם המוזיקה? זה כבר כאילו הונחל בבית מגיל נורא צעיר. אבא שלי הוא מתופף. דובי קיזלשטיין. כן, דובי. הוא מתופף שעבד עם המון גדולים. אמא שלי הייתה אשת יחסי ציבור בשביל אליקון, עכשיו, ועבדה ברשת. כאילו הביזנס תמיד היה חלק מהילדות שלי שגדלתי, ואי אפשר להתחמק מזה כשאבא שלך הוא מוזיקאי. והייתי הולכת לישון בלילה עם קלטות של קליפים של קווין, שאמא הייתה מביאה מהעבודה, וכאילו, זה היה מושרש תמיד, וכולם ידעו מאז שנולדתי שזה מה שאני כאילו הולכת לעשות. איך זה לגדול לאבא שהוא מתופף כזה מיתולוגי, להקת דודה, נציין פה, להקת גן חיות? קודם כל, לשמוע על כל הדברים שהוא עבר בימי הרוק אנד רול שלו וכאלה, זה היה... זה משהו... לא יודעת, יכולתי ללמוד הרבה מהדברים שהוא עבר, מהדברים שהוא עשה, על מקצועיות, על... ממש על המקצוע עצמו, זה תרם לי הרבה, אני חושבת. ציפור קטנה לחשה לי ששאלת 50 קילוגרמים משקלך בשנה האחרונה. נכון מאוד. איך עשית את זה? כל החיים הייתי ילדה שמנה. זאת אומרת, כולם הכירו אותי, הילדה השמנה ששרה, ככה זה היה הדבר. אבל החלטתי באיזשהו שלב ש... די, כאילו, בשביל עצמי, לא רוצה להיות ככה יותר. אני לא הייתי שמחה עם הגוף שלי. ניסיתי כל דבר, המון דיאטות ודברים כאלה, לא עבד. אז פניתי לאקסטרים, שזה קיצור קיבה. ניתוח שרוול, שעברתי לפני שנתיים. זה באמת תהליך מאוד מאוד ארוך, שינוי כאילו לחלוטין של כל האורך חיים שלך, וכאילו זה משהו לא פשוט לעבור, ועוד בגיל 17. לקח לי שנה לרדת 50 קילו, ומעכשיו זה כאילו בידיים שלי, עכשיו אני צריכה לשמור על זה, לחזק את עצמי, זה כאילו... פגשתי את אבא שלך לפני איזה כמה זמן, הוא סיפר לי שהוא חולה בסרטן, והוא סיפר שיש לו בת שהולכת להיות הדבר הבא במוזיקה. איך המחלה שלו השפיעה על... ובכלל, כל התהפוכות האלה של ירידה במשקל, אבא שחולה בסרטן, איך זה השפיע על היצירה שלך ועל הדרך שלך? אני חושבת שהיה לזה אולי תרומה בתת מודע, אולי כאילו ביגר אותי יותר, יותר מוקדם, גרם לי להתמודד עם כל מיני דברים שאולי ילדים אז, כי הוא חולה כבר 10 שנים, אז כאילו אולי ילדים בגיל 10 לא היו צריכים להתמודד עם כל מיני דברים כאלה, אז אני חושבת שזה ביגר אותי. נתן לי עוד זווית, גם של פרספקטיבה, על הכתיבה שלי ועל החיים באופן כללי. ביגר את הצורה שאני כותבת, הצורה שאני חושבת, הצורה שאני מתנהגת, אז זה לחלוטין משקיף לתוך היצירה שלי. למה קראת לשיר צ'לו? שזה שם מיוחד לשיר דווקא. למה קראתי לשיר צ'לו? כי הוא נכתב על צ'לן. מה, מאהב? לשעבר, כן. מה הוא הגיב כשהוא ישמע את השיר? הוא כבר שמע את השיר. ועדיין מדבר איתך? אנחנו לא, לא. אני לא מדברת איתו. אני סיימתי את זה. אם תקשיבו למילים של השיר, תראו שאני סיימתי את זה בסוף. חלום נשכח, אתה כבר מפוקח, מתחילה כאן מחדש, בלעדיך. Na na na.